המידות האלה במקום הנכון, הוא יכול פשוט להפסיד את התפקיד שלו, וחייבים להבין את הנקודה במלוא עוצמתה. אתם הולכות להיות קומונריות, כן? קומונרית זה מקום עם עוצמה. עוצמה מוסיימת מול אותה המערכת שאת יושבת בתוכה, כן? ואז, אם אדם פועל בגאוות יתר, הוא מרחיק אנשים. אם אדם עובר בענוות יתר, הוא מועל בתפקידו. אז מה זה הגבול בין גאווה לענווה? והתשובה היא, הגבול הוא שיא הענווה ושיא הגאווה. זאת אומרת, נסביר את זה, כן? יש פסוק שאומר, מה אנחנו, מה חיינו, מה חסדנו, מה כוחנו, מה צדקתנו. אנחנו אומרים את זה בתחילת התפילה. מי אנחנו מול הקדוש ברוך הוא? אין גויים כמר מדלי, וכשחק כמאזניים נחשבו. ובדרך כלל אומרים את זה בעולם, יש יותר גרגירים של חול, יש יותר כוכבים בשמיים מאשר גרגירים של חול על האדמה. מסתכל על היקום, ליקום. שאו מרום עיניכם, מרום מברא אלה. מסתכלים על היקום, יש ביקום מיליארדים של גלקסיות, שכל אחת מאות מיליארדים של כוכבים, של שמשות, חוץ מכוכבים שאינם מאירים. יקום ענק. הבורא, יתברך שמו, יותר מהיקום. הכל כלה חשוב כמה. אז מה אנחנו? פרור. פרור בכל היקום האדיר הזה? כלום. כלום, פרור. מה אנחנו? מה חיינו? כלום. מה עליי מתגאה אדם שתחילתו באפר, סופו באפר, כמה הוא חי, מי השנים, מה זה מול ההיסטוריה? מה זה מול האין סוף? אין סוף בזמן, אין סוף במקום, אין סוף בעוצמה. איזה, מה הכוח של הבן אדם? תראו איזה כוח יש להניע את הכוכבים במסירותם. כל אחד שוקל מיליארדים של טונות. איזה עוצמה יש לשמש מול הגפרור שאנחנו מדליקים? כלום. כן. מה אנוש כתזכרנו ובין אדם כתזכרנו? מה אנוש כתזכרנו ובין אדם כתזכרנו? כלום. שום דבר. מצד שני, יש בתוכנו, בתוך כל אחד מאיתנו, כוח אלוקי. איפה אנחנו באים להתפלל? אם אנחנו באמת אפס, מה אתה בא להתפלל? מה אתה בא להתפלל? מאיזה כוח אתה בא להתפלל? מי אתה שתגיד לקדוש ברוך הוא שיוריד גשם או לא יוריד גשם, שירפא, שישלח פרנסה, שיבנה את ירושלים ולא יבנה את ירושלים? התשובה היא, יש בתוך כל אחד צלם אלוקים. יש בתוך כל אחד מאיתנו נשמה אלוקית. אלוקים נפח באפנו נשמת חיים. החלק האלוקי שבתוכנו הוא אלוקי. הוא חלק אלוה ממעל. יש פסוק שאומר, לא תירא מהם. אתה רואה את הערבים. אתה רואה עם רב ממך. אתה רואה את ים סוף. אתה רואה את אובמה. אתה רואה את האיחוד האירופי. לא תירא מהם. למה? כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. בתוך כל אחד מאיתנו יש בקרבך אל גדול ונורא. אם השם אלוקיך בקרבך גדול ונורא, אז מי יעמוד לפניך? לא יתייצב איש לפניכם. פחדכם ומוראכם ייתן השם על פני כל הארץ אשר תדרכו בה. יש בתוכנו כוח כזה עצום, כזה עוצמתי, אלוקים בתוכנו. אם אלוקים בתוך בן אדם, אז הרבה דברים יכולים לקרות. אז כשמשה רבנו קורע את הים, הוא נקרע. כי בן אדם כבן אדם עפר מן האדמה,
גם תהיה גובה 10 מטר או 50 מטר, אתה לא יכול לקרוע את הים. אבל אם השם הלוקח בקרבך, הכוח שלך הוא אינסופי. אז יהושע יכול לומר שמש בגבעון דום, וזה עובד. והרב אליהו יכול לברך וזה עובד, והבבא ישראל יכול לברך וזה עובד, ואתם יכולים להתפלל וזה עובד. למה זה עובד? כי השם הלוקח בקרבך, גדול ונורא. אבל בשביל זה צריך את צי הגאווה ואת צי הענווה. כתוב על משה רבנו שהוא היה ענב מאוד מכל אדם אשר פני האדמה. אבל משה רבנו מהענב מאוד מכל אדם אשר פני האדמה, הוא בא לפרעה, אומר לו, שלח את עמי, ואומר לו, וכן ולא ועשר פעמים, ובסוף ויצא מפרעה בכור יף, חכמינו אמרו, סתרו ויצא. נתן לו סתירה. אמר, לתת סתירה? זה חתיכת סיפור. כן? ועוד בכור יף. רגע, מה זה הבכור יף הזה? מי אתה? ענב וכל... זה ככה מדייג אדם הענב? אומר משה, אני באתי בשם עצמי, בשם מי באתי לשלח את עמי? אני אמרתי לך, זה דיבור שלי, מה פתאום? השם אמר, שלח את עמי, שלום. זה דיבור אלוקי, אני מוביל דיבור אלוקי, אתה פרעה חצוף. מולי אני כלום, מול הקדוש ברוך הוא אתה חצוף. מה, אתה מהתל בקדוש ברוך הוא? מהמקום הזה שאתה אומר, זה לא אני, זה הוא. אז הים נקרע. כשבני ישראל באים למשה רבנו ואומרים לו, משה רבנו, למה הוצאתם אותנו ממצרים? הוא אומר, אני הוצאת אתכם ממצרים? אני הוצאת אתכם ממצרים? נפלתם על הראש? אני הוצאת אתכם ממצרים? אני יכול להוצאת אתכם ממצרים? אני יכול לעשות בקדן, צמדי, הכלים, הרב, אני יכול? לא יכול. זה הוא עשה. זה הוא עשה. ערב וידעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים, לא אני. אני, נכון שאני הרמתי את המטה, והאדם, זה אני, אבל הרמת המטה שלי עשתה את האדם, את הכנים, את הערוב, דמיונות. השם מוליך בתוכנו את הכוח. וזה דבר הכי מאוד, זה דבר מאוד משמעותי. זה דבר מאוד משמעותי, שאדם צריך לדעת שהוא כלום. היה אפר, יהיה אפר. כל ההר הזה, הר הזה תימלא מאנשים שהם כולם היו אפר, חזרו את אפר. הכבוד שלך הוא כלום, שום דבר. אבל יש בתוך כל אחד חלק אלוקים, והוא שיא העוצמה. שיא העוצמה. איתו אדם עושה את הכל, ואף אחד לא יתייצב איש בפניכם. פחדכם ומוראכם ייתן השם על פני כל הארץ אשר תלכו בה. אנחנו מבינים את המשמעות? בתוך כל אחד יש אל גיבור, משהו. אל גדול. לכן כתוב על עם ישראל, ועזך לגוי גדול. אל תהיה קטנוני, אל תחשוב במוחים לקטנות. תהיה עם לב גדול, עם לב רחב. תהיה עם גדול, תהיה עם גיבור, אל תהיה פחדן, אל תיפול לך את המרגלים. כשאתה אומר חגבים, אתה למעשה מצמצם את הנוכחות האלוקית. כביכול אתה אומר חזק הוא ממנו, כשאתה אומר ממנו, זה ממנו, כי השם לא לך בקרבך, אם אתה חגב, הוא גם חגב, אוי ובוי. כן, וגם שם נורא חל עליך. ולכן, אתה צריך להטיל פחד על אומות העולם. מוראיכם וחיתכם ייתן השם פני כל הארץ אשר תלכו בה. כאשר דיבר לכם, זה פרשת השבוע. וזה נכון גם לעבודה של כל אחד ואחד מאיתנו. כשאת הולכת להיות קומונרית, בשם מי את מדברת? את הולכת להשליט את הדעה שלך על החניכים שלך? את הולכת לדבר עם ראש העיר? מי את שדבר עם ראש העיר? את הולכת להשיג תקציבים? בשם מי? להשיג מבנה, להשיג פעילות, לדבר, לשכנע, ליצור, להחליף, לסחוף תלמידים. בשם מי את עושה את זה? בשם עצמך? דברים בטלים.
את אומרת, ואת צריכה לזכח את המקום הזה בקרבך. משם מי אני עושה את זה? בשם עצמי? או אני עושה שליחות שלו? יש סיפור של רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי, שאני זוכר שכשהתחלתי את דרכי כרב, תמיד שמתי אותו מול עיניי. ואני מציע לכם גם, בנות, לשים אותו מול עיניכם. בכל השנה הזאת. סיפור שהוא מספר רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי, מספר פעם על, כן, בגדד שלפני 120 שנה. זאת אומרת שהיה תמיד חכם אחד, שהיה מתמיד, יושב בבית המדרש ולומד, והוא יושב יום אחד חוזר הביתה מאוחר, אחרי שהוא ככה למד בהתמדה, עד שעה מאוחרת, והוא רואה באחד הבתים אור דלוק. אז הוא אומר בליבו, וואי, אור דלוק, בטח יש שם איזה חולה, אולי איזה בעיה, איזה מישהו, אולי הולדת, אולי הם צריכים עזרה. אז הוא ככה הטע את הדרך, הלך לבית, דפק בדלת. אמרו לו, כנס, הוא נכנס. לא יולדת ולא חולה ולא... הוא רואה שם כמה עשירי הקהילה, יושבים ומשחקים קלפים. מה? עזבתם את האישה, עזבתם את הילדים, אתם משחקים קלפים, בזבזים את הזמן שלכם. סליחה, אני לא רוצה להגיד לכם מה לעשות, אבל... הכבוד, אתה, אנשים שמכיר אותם. מחילה, אולי, סליחה, טעיתי, אני אצא, לא נעים וזה. אמרו לו, וואו, סליחה, אחי, אתה צודק, כיבדו אותו. באמת, נכשלנו, בוא, טוב, יאללה, בוא. סגרו את הבסטה, כן? אבל קלפים, יש כנראה ערימת כסף באמצע. מה נעשה עם הכסף הזה? לא היה מי שזכה בו. אמרו, אתה יודע מה? קחת את הכסף הזה. אמרו, לא, אני לא רוצה, זה לא. לא, תשמע, אתה עוררת אותנו, קח את הכסף. לקחו את הכסף, שמו אותו בחתיכת מעטפה, נתנו לו, אמרו, קח שלך. דחפו לו לשקית ביד, אמרו לו, לך. טוב, דחפו לו ביד, מה יעשה? לקח את הכסף, חזר הביתה, ונתן לי אשתו. אשתו אמרו, אוח, השתבח שמו, משמיים, אנחנו באמת במצב קשה כלכלי, זה בא בזמן. באמת הייתה הבית הרווחה, היה אוכל, חודש, חודשיים, שלוש, חצי שנה. עבר חצי שנה, נגמר הכסף. אומר הצדיק הזה לעצמו, מי יודע, אולי עוד פעם משחקים שם הקלפים. הוא הולך ללמוד, נשאר עד שעה מאוחרת, חוזר הביתה מהלימוד שלו המאוחר, ככה כבדרך אגב מסתכל לכיוון אותו בית, וראה זה פלא, שוב האור דולק. ואז הוא אומר בליבו, מה קורה? האור דולק באמצע הלילה, בטח אני אולי יולדת, אולי מישהו חולה. טוב, הולך לבית לעזור לאנשים שזה. דופק בדלת, אמרו לו, כן, נכנס, רואה אנשים, אותם אנשים משחקים שוב קלפים. אמר להם, אחי ורעי, השם ירחם, מה אתם עושים? אמרו לו, יאללה, יאללה. לא, תשמעו, אישה מכה בבית, אופי פה. תשמעו, זה לא כבוד וזה, צא החוצה. אל תתן לנו מוסר, צא מפה. צעקו עליו, ביזו אותו, גלגלו אותו מכל המדרגות. ההוא מבוזה, חבול, חוזר הביתה. למחרת הולך לרבי יוסף חיים בעל הבן ישחי. אומר לו, רבנו, תסביר לי מה קרה. רבנו, בפעם הראשונה, התוצאה הייתה אחת, בפעם השנייה התוצאה הייתה אחרת. טוב, את התשובה אני לא אגיד לכם, את התשובה אתם יכולים לומר לבד. והוא אומר לו רבי יוסף חיים, כשאתה בא בשם עצמך, עם אינטרס שלך, אפילו אינטרס חבוי. זה התוצאה. אבל כשאתה בא בשם השם, התוצאה היא אחרת. עם מי אתה בא? אתה יכול לבוא בשיא העוצמה.
בשיא העוצמה. האדם קשה לו להכיל את המקום הזה של השם לתך בקרבך. וזה העבודה, אני אומר לכם, מאוד חשובה. למה זה קשה להכיל? כי רוב מהם אומרים, כן, השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם. איפה הוא נמצא? מעליי, מתחתיי, מצידיי, מימיני, משמאלי. לא בתוכי, בתוכי זה מה זה? שטח פרטי שלי. פה שטח פרטי. אלוקים נמצא מהכפתור החוצה. נכון? לא אומרים את זה במפורש, אבל זה צורת החשיבה. כן? אלוקים, אני זה אני. מה אתה זה אתה? מי נתן לך עיניים לראות? מה זה אתה זה אתה? מי נתן לך לב פועם? מה זה אתה זה אתה? מי נתן לך ראש חושב? מי נתן לך חוכמה? מי נתן לך בינה? מי נתן לך דעת? מי נתן לך תבונה? מאיפה יש לך את זה? מאיפה יש לך רצון בכלל? מאיפה יש לך אומץ? מאיפה? מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? אלוקים ברא. יפה. אבל האדם חושב ששלא. נכנסת לעצמך. מה נכנסת לעצמך? כי ממך הכל. וכשאדם מבין את זה, אז הוא יכול רגע לאבד שליטה, רגע, אז מה זה שלא? אז מי אני? מה, אין לי, מי, אני לא כלום? אתה הכי הרבה, ואתה לא כלום. באותו רגע שאתה אומר אני, אז באמת אדם, תחילתו באפר וסופו לאפר. כשאדם אומר אני, שליח שלו, יד האריכתא שלו, כל העוצמה שבעולם אצלך. ועם הכוונה אליכם, אפשר ללכת לראש העיר, לצפוק לו על השולחן. אפשר? אפשר. לא חייבים לצפוק על השולחן, אפשר לדבר יפה. אבל אפשר לבוא עם כל העוצמה, למנהל, למדריכים, לפלוני, למי שתקשת ממנו, ללכת לכולם. אתה הולך של עצמך, עצמך? אדם צריך לקנות את המידע של אנוכי עפר ואפר. עם המידע הזאת, אברהם עושה את הכל. עם העפר ואפר, הוא הולך וקורא בשם השם, ואומר הרמב״ם, מביא אלפים ורבבות אנשים שקוראים בשם השם. אם אתה עפר ואפר, מי אתה שתקרא בשם? שני אנשים, אנשים מאמינים בלילים, מי אתה שתהפוך אותם לעובדי השם? אני פועל בשם עצמי? לשם עצמי אני פועל? לשם מי אני פועל? כשמשה רבן אומר ואנחנו מה? הוא אומר, אני פועל בשם עצמי? כשדוד המלך אומר, ארדוף אויבי ואשיגי ולא אשיב את כלותם. אומר, באנוכי תולעת ולא איש. אבל יש איזה פסוק, תזכרו אותו. אולי תאמרו אותו. כי בך ערוץ גדוד. מה פירוש? כי בך ערוץ גדוד. כי בך, בך השם, ערוץ, ובאלוהי, אדלג שור. אני מתאמץ לדלג על החומה. אני מתאמץ, אני מזיע, אני... מאיפה זה? באלוהי. כי בך אני רץ. משווה רגליי כאילות. אלוקים נותן את הכוח שלי לרוץ. נותן את הכוח לחשוב, את הכוח לתכנן, את הכוח... זה המפתח. איך אומר הנביא? אל יתעלל חכם בחוכמתו, ולא הגיבור בגבורתו, ולא העשיר באושרו. במה יתעלל המתעלל? כי בזאת יתעלל המתעלל. השכל וידוע אותי. מה פירוש? שאני השם עושה חסד, ובאלה חפצתי. אני חסד, אתה חסד. אני גבורה, אתה גבורה. אני ערך אפיים, אתה ערך אפיים. אתה משקף את העוצמה האלוקית. כשאדם משקף את העוצמה האלוקית,
שום דבר הוא לא מחסום בשבילו. או זה נכון, שום דבר הוא לא מחסום בשביל העוצמה האלוקית. הדבר הזה הוא דבר המפתח. למה המפתח? כי אחד הדברים שתוקעים את עם ישראל במדבר 40 שנה, זו השאלה הזאת. מה השאלה שתוקעת אותם, שמביאה את עמלק? מה מביא את עמלק? איזה שאלה? אה? היש השם בקרבנו עם עין. זאת השאלה. אלוקים בתוכי? יש השם בקרבנו? אולי לא. על השאלה הזאת ויבוא עמלק. אם כן, מה הדרך להטרל את כל העמלקים למיניהם? האמירה הברורה. יש השם בקרבנו. יש השם בקרבנו. כי השם אלוהיך בקרבך, אל גדול ונורא. בקרבך קדוש. מלוא כל הארץ כבודו. לית אתר פנוי מיניה, גם לא בתוכי. החשיבה הזאת היא חשיבה שצריכים לחזור עליה כל הזמן. כיוון שהתודעה של עץ הדעת, היא תמיד עוטפת אותנו. עץ הדעת, מה הוא עושה עץ הדעת? זה בדיוק מה שהוא עושה. לפני שהאדם הראשון אוכל מעץ הדעת, הוא מבין, הוא לא מתבייש מהקדוש ברוך הוא. למה? כי זה דבר אחד. אין לו בושה. אדם מתבייש מעצמו? אלוקים והוא זה מרקם אחד. אחרי שהוא חי מעץ הדעת, הוא פתאום מתחבא. למה אתה מתחבא? כי אני משהו אחד, ואתה אלוקים משהו אחר. לא נעים לי לעמוד ככה לפניך. מה יוצר את ההבדלה? עץ הדעת. אז מה רק בעץ החיים? אלוקים הרגיש את עצמו חלק מהאלוקות. זה מה שאומר עם הנחש, שאתם כמו אלוקים. זה טעות, אתם לא כמו אלוקים. ויפח באפיו נשמת חיים, כי בצלם אלוקים ברא את האדם. אלוקים הוא משהו מאלוקים נמצא בתוכו. יש בתוך כל אחד, תתבוננו. שימו לב על הנשמה. יש בתוך כל אחד מאיתנו נשמת אלוקים. תנסו לחוות אותה. כל יום, חדש. את הנשמה. שימו לב על הנשמה. מה זה נשמה? כולנו מכירים את הביטוי, הנשמה זה שאלוקים מנשים את אדם הראשון. לוקח את האפר מן האדמה, שאוסף אותו מארבע כנפות תבל, וזה גולם. מנשים אותו כמו שעושים הנשמה לבן אדם. כן? והאלוקים לוקח משל עצמו, נותן באדם הראשון, הכוח שבתוכו שמחיה אותו, הוא חלק אלוקים. ומהכוח האלוקי הזה שהאדם הראשון חי, נולד הבן שלו, קין והבל, נולדו הבנים שלו. מהכוח האלוקי הזה, נולדו הבנים, נולד שט, נולד אברהם, נולד נוח, נולדנו אנחנו. יש בתוכנו משהו אלוקי שמחיה אותנו, מי האדם הראשון? הוא הכל. תיקח אותו, אדם חוזר להיות גוף דומם, חסר חיות. כל החיות שלנו זה זה אלוקות. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אם אדם שוכח את זה, פן תשכח את השם אלוקיך, זה הכי גרוע. תשכח שהשם בקרבך. המפתח הזה שאני מדבר עליו עכשיו, הוא מפתח לחיים. שכשאדם עובד עם המודעות הזאת, מצד אחד הוא זוכה לענווה מסוג הענווה של אברהם. אבל הוא גם זוכה לעוצמה מסוג העוצמה של אברהם. והתפקיד שלכם, בנות, זה להיות כמו אברהם, לקרוא בשם השם. זהו. כמו משה, כמו דוד,
כמו רבי עקיבא, לקרוא בשם השם. עם כל הענווה ועם כל העוצמה. הדבר הזה הוא דבר מאוד משמעותי. מאוד משמעותי. לאזן את זה בפנים בתוכנו. כשמאזנים את זה בתוכנו, אז אדם מפחד. אם אני הולך עם השם, כי תאמר בלבבך, פסוק בפרשה, רבים הגויים מעל ימני, איך אוכל אורישם? לא תירא מהם. זכור תזכור את אשר עשה, אשר לוקח על הפרעה לכל מצרים. המוסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים, והיד החזקה. כן יעשה השם לכל העמים אשר יתנו מפניהם. כמו שהיה ביציאת מצרים, קורה בכל מלחמה. אני רוצה לספר לכם, אני הייתי ילד במלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים זה לא היה כמו היום. היום ישראל נחשבת מעצמה, אחת בעשר המעצמות החזקות בעולם. למרות שהיא מדינה פצפונת, כן, 0.1% מהעולם, פרומיל מהעולם, כן? אבל אז היא הייתה עוד יותר. היא הייתה כלום. 2.5 מיליון יהודים. נשק לא היה פה כי האמריקאים לא מכרו לנו נשק, הצרפתים עשו אמברגו. העולם לא הסכים מכל, רק קנינו גרוטות מכל מיני מקומות. עלו עלינו בששת הימים 10 מדינות, חוץ ממצרים, ירדן וסוריה, גם עיראק ולוב וסודן ואלג'יר, זאת כל מדינה תרמה את הכוחות שלה בשביל להילחם בנו. 10 מדינות קמו עלינו. הסיכון לנצח אותם היה 0. התוצאה מה הייתה? אז חוץ ממה שכולנו מכירים, איך השם המם אותם, וחיל האוויר הישראלי מחק את חיל האוויר האמריקאי תוך 3 שעות, המצרי תוך 3 שעות, אחרי זה, היה למצרים במדבר סיני מאות טנקים הכי חדשים בעולם. מי הניילונים? הרוסים נתנו להם מתנה מהטנקים הכי חדשים בעולם. טומטים, תותחים מתנאים חזקים מאוד. היו יכולים לקטוש את השריון הישראלי המיושן בדקות. אני הייתי בצבא שריונאי, אני יודע מה ההבדל בין פגז כזה לפגז כזה. יש פגזים שאתה לא יכול, הם לא חודרים טנק. הטנקים שהיו להם, היו טנקים שאתה לא יכול לחדור אותם. אתה יכול לראות, זה לא פוגע. הוא יורה, הוא פוגע. מה אתה עושה? יש לך מאות טנקים שלא פוגעים, ושלהם יש מאות טנקים שכן פוגעים. מה הסיכון שלך בכלל? 0. מה קרה? מה קרה? מה שקרה שהרמטכ"ל המצרי, אחרי שקצו את חיל האוויר המצרי, הוא קיבל בהלה, נכנס לבלבול, נתן פקודת נסיגה מסיני. כל הצבא המצרי קיבל פקודת נסיגה. טנקים חדשים, המצרים השאירו, תותחים חדשים הם השאירו, הורידו את הנעליים, התחילו לרוץ את מדבר סיני לכל האורך. מה הסיכוי של אדם לרוץ את מדבר סיני? מה הסיכוי שלו לעבור אותו בשלום? מה הסיכוי שלו? אין לך מים, אין לך אוכל. יש נחשים, עקרבים, אתה יחף. מה הסיכוי שלך? באמת, רוב המצרים מתו מהמדבר. אבל מה הטיפשות לעזוב טנק שעולה 50 מיליון דולר, ויש לו דלק, ויש לו... יש בו כזה... מה הטיפשות לעזוב אותו? המם מהומה גדולה. ממש כמו שהפסוק אומר. צה"ל ראה אותם בורחים, התחיל לראות בהם. פשוט עשרות אלפים נהרגו במנוסה הזאת, המטופשת. אבל למה? מוראכם וחיתכם ייתן השם על פני כל הארץ שתדעו, הם פתאום נבהלים, נבהלים. בהלה אוכלסת אותם, הם בורחים. כך היה בתש"ח. אני גר בצפת, בשנת תש"ח, ראש חודש אייר, 12,000 ערבים גרים
בשפת, עוד עשרות אלפים באים מהסביבה, יהודים יש שם בקושי 1,500. אנשים, נשים בטף. מלחמה של פחות מחודש אחרי המלחמה, כל הערבים בורחים, משאירים בתים ריקים, בורחים, משאירים שדות, מסירים מטעים, בורחים. מה? המה מאומה גדולה. למה? כי שם השם נקרא עליך וירו ממך. עוד מעט, הסרט עם התשובה, עשה למען שמך הגדול, הגיבור והנורא שנקרא עלינו. על כל אחד, על כל אחת, שורה שם השם הגדול, הגיבור והנורא. הגדולה שיש לכל אחד, זה משם השם הגדול. הגבורה משם, המורה משם. את זה צריך להכיל. לא לומר כוחי ועוצם יוצא את החיל הזה. זה הכי מסוכן. לא לומר בצדקתי ואני השם לרשת את הארץ. זה מסוכן. זה אתה מתעלם מנוכחות השם. כל המתגאה דוחה רגלי השכינה. צריך להיות ענב כמו משה, כמו דוד, כמו אברהם. זה עבודה יומיומית. לא ענבה שמחלישה, חלילה. אלא מצד אחד הענבה שאומרת, זה הכל ממנו, ודבר שני, עם כל העוצמה. כי אנחנו, שם השם הגדול הגיבור והנורא נקרא עלינו. עם הכוח הזה, אם הולכים איתו בחיים, מנצחים, פשוט מנצחים. לא רק כעם, עם מנצח. אדם יש לו משימה, משימה כל כך קדושה, כמו שכל אחת פה הולכת לעשות. היא הולכת בשם השם, לא בשם עצמי. עם שם השם, השמיים הם לא גבול. כך צריך לפעול. עם הכוח הזה, עם האיזון הזה, עם ה... יחס זה לפעול. סבור? זה מאוד חשוב. זה מאוד חשוב לא רק להכיל את זה, אלא גם לתת לחניכים או לחניכות את המקום הזה. תדעו לכם, אתם בני אברהם, יצחק ויעקב. תלכו עם הכוח הזה. תלכו איתו. זה כוח מאוד עצמתי. תרוצו איתו, תנצחו איתו, תצליחו איתו. זה כוח מאוד עצמתי. זהו. אני כאן סיימתי. אתם רוצות ברכה? כן. אז תעמדו.